是的啊。תעצור שנייה בצד, היום בידוק התפנה לי, יש אצלי נפס דורני, תשתשול תלחץ, נציל את העולם אחרי השנץ, אין מקום לעוד מדליה, אני לא צריכה מדליה, את לא צריכה לעבוד קשה. עד קלאס, באפס מאמץ, באפס מאמץ, באפס מאמץ, באפס מאמץ. שימי לב, שימי לב. את לא צריכה להיות אישה של בית, תרווחי טוב ותפזרי עליי, תשימי תקני, אני לא קנאי, כל עוד בסוף היום את בעלה, תהיי מובטח בדוק של אבטיאס, מרגיש את הילד אוויר הזמן שלה נכנס, מתהלך איתך מרות של כמות המס, להיות קלאס ופאקינג אפס מאמן. Thank you.